היום ה-22 ביולי 2016, אני מיקי סגי, מראיין את הגברת מרים שטיינהארט במסגרת פרויקט תיעוד דור תש"ח. בוקר טוב. בוקר אור. מתי ואיפה נולדת? במייסנהיים אמקלן, זה בסביבת בת קרויצנח. גרמניה. בגרמניה. תוכלי לספר קצת על ההורים, במה הם עסקו, שמותיהם? אבא רופא שיניים, צעיר שבדיוק גמר את לימודיו וצריך היה להתחיל לעבוד. והתברר שהוא לא יכול להתחיל, היות ודרשו רישיונות מיוחדים. הוא היה יהודי ציוני. אז זה הבעיות הראשונות שהיו במרץ 33. כן. אז כבר נפגשנו עם כל מה שמסביב. ואימא? אימא הייתה בת כפר שאבא התיישב בו והנהייתה האסיסטנטית שלו. גם בעבודה וגם במטבח. עד שעלינו ארצה. את היית בת יחידה? לא, יש לי אחות צעירה יותר בחמש שנים. ואנחנו... את עוד הספקת ללכת לבית ספר בגרמניה? כן. 9 שנים. היית בת כמה עלית כשעלית לארץ? בת 9, רגע אחד. הייתי בת 9, אבל למדתי החל מכיתה ג'. אבל בגרמניה, האם הספקת ללכת לבית ספר? איזה בית ספר זה היה? גרמני, רגיל. היו איזה שהם... הייתה איזושהי אנטישמיות? הרגשת אנטישמיות בבית ספר כנגדך? בראשון לאפריל אמרו לי, אני ישבתי בשורה הראשונה כי אני הייתי עם משקפיים ולא ראיתי מספיק. אז קודם כל הושיבו אותי לספסל אחורי. אני התנגדתי, הבן של הרב היה בן זוגי בכיתה וכל היתר היו גויים. וביקשתי להישאר בשורה ראשונה, אז אמרו לי, אי אפשר, אני יודע מידי פרוך מנישט. מה זה אומר? ילדה יהודיה לא צריך כאן. ובאתי עם זה הביתה ואמרתי, יותר אני לא הולכת לבית הספר. והחבר שלי גם עם אותם המילים. ומיד אבא בירר איך אפשר להגיע לארץ והתחיל לסגור את המרפאה שלו. זאת אומרת, לקח קודם בחורה, אישה שגמרה לימודים, שתמשיך לעבוד, מפני שלא ידענו בכלל מה זה עלייה, מה זה ארץ ישראל, ציונים היינו. וזה בערך הכל
שהתחיל, ואנחנו, מה שיותר מהר עזבנו, אבא עזב מיד וחיפש מקום להתיישב פה בארץ, ואנחנו באנו, היה לנו כבר כרטיס ליולי, אבא נסע באפריל, ואנחנו ביולי נסענו אחריו, עם הכל. לא הייתה אז בעיה לעלות לארץ? היה צריך סרטיפיקט? שום דבר. סרטיפיקט היה צריך. איך הוא השיג סרטיפיקט? בלי שום בעיה. היה לו שם מצוין. ובמקום קטן שכולם הכירו אחד את השני, אז כך שלא היו הרבה בעיות. והגענו כאן לפתח תקווה. ולפתוח מרפאת שיניים בפתח תקווה, זאת הייתה בעיה. שחלק אנשים היו מעוניינים לקבל טיפול טוב, וחלק היה מוכן לקבל את הטיפול היומיומי הרגיל. ואז התחילו להגיע כל מיני עולים, רופאים ולא רופאים, והיינו צריכים להסתדר. תוכלי לתאר את החיים בפתח תקווה באותה תקופה? איפה גרתם? מה היו התנאים? גרנו בבית שגמרו לבנות. בשכירות? בשכירות. בוולפסון, פינת... וולפסון, פינת... או יודעת מה שם הרחוב, לא שכחתי. ואז המשכנו הלאה. מה זאת אומרת המשכתם הלאה? אנחנו הלכנו לבית הספר, מובן מאליו ששלחו אותנו, הילדים. את ידעת עברית? אף מילה. אז איך מתאקלמים באמת? תוך. לימודים של אבא, הוא לקח מורה פרטי, אנחנו השתתפנו בשיעורים הפרטיים האלה. כלומר, וזה... למדתם עברית כבר בגרמניה? לא. פה. פה. אוקיי. בגרמניה מה שלמדנו זה היה לפי התנ"ך, מה שכל אחד למד. אבל אני שואל, איך הייתה החוויה שלך כילדה להגיע לארץ? מצוינת. אף על פי שאני לא יכולתי עם החברות להסתדר טוב. בגלל השפה? בגלל השפה. והם היו חיים לחיים לגמרי אחרים. אני בת של רופא, ובבית שאנחנו שכרנו היה רופא כללי גם כן, אז שמה הצוקים ראיתי בפעם ראשונה שהולכים על השולחן לטייל כשאוכלים. דבר כזה לא הכרנו, וזה בבית של רופא. כן, זה היה מזעזע. וזה דבר שמפריע לי עד היום שלא יכולתי לפתוח את הפה ולהגיד משהו. שאצל רופא הצוקים ככה מטיילים בדירה. אנחנו מובן מאליו. התחלנו מההתחלה להשתמש בפליט
ומה שלא היה, ולחיות חיים אחרים. אבל ככה המצב היה. הלימודים היו בסדר. איך היו התנאים בארץ באותה תקופה? אתם גרתם בדירה של כמה חדרים? של שלושה חדרים. חדר אחד היה במשך היום מרפאה, ובלילה אנחנו ישנו על הרצפה, וחדר אחד לסבתא וחדר אחד להורים. כלומר, אתם עליתם עם סבתא לארץ. כן. אמא עבדה? אמא הייתה אסיסטנטית של אבא. המשיכה להיות האסיסטנטית של אבא, אוקיי. וחשמל, מקרר, דברים כאלה? מקררים היו, והיו צריכים כל יום לרוץ אחרי החמור שהביא את הקרח הביתה. התפקיד של מי זה היה? מי שהיה בבית לצהריים. כל אחד היה צריך, ידע מי צריך להיות באותו יום בשמירה. וניקיון מתחת ל... אי אפשר לתאר את זה, שבית של רופא הכל מלא צוקים. זה מסעצע אותי עד היום. אבל למדנו, ולמדנו טוב, ומי שרצה ללמוד יכול היה ללמוד, ומי שלא למד, אז הוא לא למד. למד לדבר, אבל לא למד. והיינו תמיד שלושה כיתות ביחד. המורה היה צריך בשביל כיתה אחת עבודות כתב לעשות, בשביל השנייה עבודה בחשבון, והשלישית היה בשבילנו. זאת אומרת, היה מורה אחד, שני מורים לתשע כיתות. איך קראו לבית ספר? בית ספר נהריה, על הגבעה. רגע, אז מתי עברתם מפתח תקווה לנהריה? אמרת שהגעתם לפתח תקווה. הגענו לפתח תקווה, כן. מתי עברתם לנהריה? שנתיים וחצי אחרי כן. למה? שאבא רצה להיות הרופא היחיד, הראשון, ונהריה התפתחה מאוד יפה באותו זמן. והלימודים גם כן היו אחרת בנהריה מאשר בפתח תקווה, מובן מאליו. מה היה שונה? שבנהריה כל המורים ידעו גם גרמנית. כלומר, נהריה הייתה בעצם יישוב שחלק גדול ממנו היו גרמנים? רק, אך ורק. אך ורק. היו פועלים. שהם היו הפועלים שבנו את הבתים הראשונים, והייתה המושבה שהתחילה לגדול, והכל על סמך חקלאות, וזה היה הטעות הכי גדולה שהייתה, שלחקלאות האדמה לא התאימה, זאת הייתה אדמה קשה מאוד, ובבוץ ובחורף אי אפשר היה שום דבר לגדל, וכל אחד רצה רק לגדל ירקות.
והיה סידור של מחסן שקיבל את הסחורה ושלח אותה בבוקר ב-4 לחיפה, לשוק. שם היו צריכים להחליט מה המחיר. מי שהביא סחורה נקייה יפה מצוחצחת וזוכרת את התפוחים, היינו צריכים לתת לו את הצבע המתאים. אז שהחליטו, חקלאות זה לא בשבילנו, וכל אחד קצת חקלאות עשה עם 500 תרנגולות ועם מה שהיה צריך. את הולכת לאיזושהי תנועת נוער? הייתה? מובן מאליו שהיינו. באיזו? התחילה שם תנועת נוער, של נוער, לא היה נוער. זה לא היה משוייך לאיזה ארגון, הצופים, השומר הצעיר, תנועת הנוער העובד? היה נוער עובד והיה צופים. אז למה את השתייכת? אני השתייכתי לנוער עובד. איזה תכנים העבירו בתנועה הזאת, בתנועת הנוער העובד? את האמת, אני לא זוכר שום דבר מזה. את זוכרת אבל נניח תהלוכות כנגד הספר הלבן או משהו כזה? כן, זה ברור. אז בואי תספר. אבל זה היה יותר מאוחר. אוקיי. על איזה שנה אנחנו מדברים כרגע? אנחנו מדברים על בין 33 ל-37. אוקיי, אמרנו שאתם הגעתם לארץ ב-33, אחרי שנתיים וחצי עברתם לנהריה, כלומר אנחנו בשנת 36 משהו? אז שם התחיל קצת יותר על נוער, חלק השתייכו לשומר הצעיר וחלק לנוער עובד. ולמה השתייכת נניח לנוער העובד? זה היה בגלל החברים, בגלל הקרבה לבית, או שזה היה משהו אידיאולוגי גם? לא, אני לא חושבת. זה היה עניין של עבודה. שאנחנו התרגלנו לזה בבוקר לקום, לדאוג לתרנגולות. רגע, היה לכם תרנגולות? כל אחד היה תרנגולות. גם לאבא שהוא היה רופא, היה לו גם סוג של משק? 500 תרנגולות, כל אחד קיבל. היה לול שכל אחד קיבל. ולנו אחר כך היו עיזים. מה היו? עיזים. עיזים. והייתי צריכה בבוקר לפני שאני יוצאת מהבית לחלוף, ובערב צריך לחזור בזמן ולחלוף. זה היה... כלומר, היה לכם תפקיד, מעבר ללימודים, היה לכם תפקיד משמעותי בהחזקה של המשק? החקלאות הייתה ראש וראשונה. ואבא המשיך אבל גם לטפל באנשים? כן, שעתיים ביום, שעה, שעתיים. יותר עבודה לא הייתה. וברגע שאני יכולתי, והייתי מבוגרת יותר, החלטתי על טכנאות שיניים. אבל אנחנו תכף נגיע לזה. עכשיו, בין 36 ל-39 פרץ המרד הערבי. כן. אתם איכשהו הרגשתם את זה?
כן, אי אפשר היה לנסוע רק עם קונבוי של האנגלים. מאיפה לאיפה? לצאת מנהריה לכיוון חיפה. כלומר, רק עם ליווי בריטי יכולתם לצאת? רק. היו שתי מחנות של צבא שלנו. כן. מה זאת אומרת שלנו? שגם הישראלים שלטו שמה. בתקופה... האנגלים שלטו בסביבה. היה אבל מחנה של מה? של מחנה בנהריה היה ומחנה בעכו. של הבריטים? של הבריטים. כן. וכל בוקר היה ליווי גם באוטובוסים. של הבריטים וגם שלנו. ואני מהר מאוד השתייכתי לאלה שנסעו כל יום לחיפה. וגם כן היה לי אקדח בתחתונים. את השתייכת לאיזשהו ארגון? לא ארגון, אלא זה מנהריה. כלומר, הייתה התארגנות פנימית? התארגנות. של ליווי אנשים לחיפה וחזרה. כן. שדרך הכל לא היה רגיל לנסוע. היו ימים שאי אפשר היה לנסוע בכלל. את עברת אימונים בנשק? כן, מובן. איך זה התארגן? מי ארגן את זה? היו אנשים מיוחדים שהגיעו לנהריה לארגון. אבל זה לא היה קשור לאיזשהו ארגון, להגנה, להגנה זה היה תלוי. העיקר היה הגנה. אבל את לא היית משוייכת בעצם לארגון, את פשוט... לא, אני לא יכולתי. מה עוד לעשות? לעזור במרפאה, לעזור. לא, אני פשוט מנסה להבין איך זה התארגן, הליווי הזה, אם זה היה מאורגן או שפשוט מישהו... אוטובוס נסע קו 14 ולא היו אנשים מובן מאליו שהיו נהגים ובעצם הם היו אנשי השורה. באיזה תדירות היית נוסעת מלווה את האוטובוס הזה? היה בבוקר, אחד יצא בחמש, אחד יצא בשש, בשבע ובשמונה, וחזרה היו בצהריים ובערב. אז היית נוסעת לחיפה, רגע, אז מה... לומדת. לומדת בחיפה, למדת כן. בחיפה. אוקיי. איפה למדת בחיפה? במעבדה פרטית, קודם בקופת חולים. רגע, את מדברת כבר על גיל מאוחר יותר, אחרי הלימודים? באיזה גיל הלכת ללמוד טכנאות שיניים? בגיל... 18-17. אז אנחנו קצת קפצנו בזמן. נחזור רגע, אנחנו דיברנו רגע על, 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 על המרד הערבי ב-36 עד 39. כן. אז את בערך בת 15. כן. ב-39. והלימודים היו בחיפה. גם אז הלימודים איפה, באיזה בית ספר? זה היה לא בית ספר. אני זוכרת משהו שהיה מהסתדרות שיכלו להיכנס גם איך הרחוב הראשי למעלה
איפה? באדר? באדר. החלוץ, הרצל? החלוץ, הרצל, כן. כיוון אחד היה יציאה, זה היה החלוץ, ונסיעה בתוך העיר, זה היה למעלה. רגע, אני רוצה רק להבין, עד איזה שנה, עד איזה כיתה למד בנהריה? חטא. אוקיי, ואחר כך בחיפה. כן. ב-39 גם פורצת מלחמת העולם השנייה. כן. יש, נשארה עוד משפחה בגרמניה? לא. כלומר, כל המשפחה... כולם היו. כל הדודים, דודות, סבים. הכל יצא. עד 37 כולם היו בחוץ. באמריקה, בדרום אמריקה, בכל מיני מקומות, אבל לא במקומות רגילים. כלומר, לא היה איזה חשש למישהו שנשאר בגרמניה, לא... אבל אתם ידעתם מה קורה באירופה? כן. היה קשר. ידעתם שרוטפים את היהודים? היה קשר טוב. אבל אתם ידעתם מה קורה? את השואה? אתם ידעתם אז על השואה או שיותר... על השואה לא ידענו. זה היה יותר מאוחר. הייתה הפצצה של חיפה במלחמת העולם השנייה, של האיטלקים. אתם איכשהו חוויתם את זה? מובן. תוכלי לספר? זאת הייתה הפצצה שהיינו בדרך. כן? אז יוצאים מהאוטובוס ושוכבים על הרצפה. זה קרה מספר פעמים? זה קרה... כן. כן. כלומר, במשך תקופה בעצם אתם... זו תקופה שלמה שהייתה. גם בעכו היו צריכים לפעמים לחזור ולא להגיע לחיפה. לפעמים היה אפשר לעשות סיבוב דרך הקריות. היום הכבישים אחרת לגמרי. אז היה כביש אחד. ועכו זה היה מסוכן לנסוע. הם ניסו להפציץ שם את, את בתי הזיקוק, נכון? בתי הזיקוק זה היה חיפה. אבל לעכו עצמה היה מסוכן להגיע, אף על פי שהיו יחסים מאוד טובים. היה מסוכן בגלל מה? בגלל הערבים או בגלל... כן, בגלל הערבים. אז בעצם, מה, הייתם מחפשים דרכים חלופיות לנסוע או...? חיפשו, אבל אי אפשר היה לנסוע, מפני שכבישים לא היו. כן. ו... כל מה שהיה זה... היום לא היו משתמשים בזה. אז מבחינת סדר יום, אני מבין שבעצם היה לכם יום די עמוס, קמים בבוקר, אני צריך לחלוף את האיזים, לטפל ב... הכל לעשות. ואז הולכים ללמוד? כן. ואת חוזרת, ומה אז? ואז ממשיכים. לעבוד? כן. היה לכם אבל גם פנאי קצת לחברים, חברות, תנועת נוער? תנועות נוער לא... היו כמה שהתארגנו למכבי הצעיר, והיה עוד משהו. אני לא זוכרת את השם, נועה עובד היה, אבל לא היה לי זמן לזה.
הייתי עסוקה מהבית. שלי היה יותר חשוב ללמוד מה שיותר מהר. המנדט הבריטי, את אמרת שהם ליוו אתכם בדרך לחיפה. כן, היה. איך היו היחס, כלומר, איך חווית את המנדט הבריטי? את ראיתם בהם שומרים שלכם? ראיתם בהם אויבים? מה ראית? איך התייחסת? יחסים טובים. כלומר, הייתה משטרה בריטית נוכחת ברחובות? הייתה משטרה. היו נוכחים ברחוב? נוכחים. והיו כאלה שהשתייכו לשורה. שורה? לשורה זה היה השם של החברה בנהריה שהייתה שייכת. מה זאת הייתה החברה הזאת? זה כל אלה, כל דבר היה מאורגן, שזה היו יקים שארגנו הכל ולא עשו שום דבר בלי שהשני לא ידע. אז מה זה היה ההתארגנות הזאת שורה? איך לקרוא לזה. הארגון של השמאל היה נקרא השורה. קיבוץ היו שני קיבוצים. אחד של השומר הצעיר ואחד שהלך לגליל המערבי, לגליל העליון. אחר כך. מה, הם יצאו, שיצאו מנהריה, מהקבוצה של היקים? שיצאו, ואלה שניהלו את הפיתוח האישי שלנו. שהאוטובוס יצאו, שהאוטובוס בבוקר מביא את הלחם הטרי לנהריה. נהריה לא הייתה מאפייה, עד שבן דודי לא עשה. עכשיו, נהריה מאוד קרובה לגבול, ובתקופה היו הרבה יהודים שגנבו את הגבול דרך לבנון. היה לכם איזשהו מפגש איתם? המפגש שם לא היה. הגבול היה דרך המים, בדרך כלל. אנשים מיוחדים, הייתה קבוצה של זכיינים, שהם העבירו את הגבול הימי. כן. הם מנהריה? כאילו, כן. חברים של מנהריה. כן. אבל הם רק עזרו לעולים? הם הביאו אותם לנהריה גם? לא, הם עזרו את הכל. האחים מאיר. האחים מאיר? כן. זה היה כבר קצת יותר מאוחר, כשהם סיתרו את זה. הם היו לועדים לביטחון. זה קבוצה חצי יהודים, כן, יכלו להסתדר בעקוב עם כל דבר, וזה היה חשוב מאוד. Mm-hmm.
אתה שואל אותי היום על דברים של העבר שאני שכחתי מזמן. בסדר גמור, אני שואל במידה ואת זוכרת, אז... כן, אני מבינה את... כן, נוכל לשמוע את האינפורמציה. אני מצטער את זה, מה שאני יכולה לתת. הכל בסדר. אז איזה עוד זיכרונות יש לך מהתקופה הזאת? אנחנו מדברים כרגע על שנת, נניח, 41, 2, 3. מלחמה. המלחמה באמת השפיעה לכם מבחינת... כן, כן, בהחלט. כי בטח היה מחסור גם... בכל מיני דברים גם. א', מחסור, אבל בצד השני את המחסור הזה קיבלנו מהאנגלים, שתמיד היו יחסים מצוינים איתם. כלומר, האנגלים ממש דאגו לכם, אני מבין. דאגו לנו. היו כאלה שמובן מאליו לא... אי אפשר היה להאמין להם למטר, כן, אבל בדרך כלל הכל היה בסדר. אז באיזה שנה את מתחילה ללמוד בעצם טכנאות שיניים? כשנסעתי לחיפה. בערך בגיל 18, נכון? 16, 18. אני נסעתי הרבה, שאני למדתי גם בחיפה, ועל סמך זה אני יכולתי ללמוד. אז את לומדת טכנאות שיניים בחיפה. לא ככה, את עבודה. איפה? עם אבא או ש... מאבא, בינתיים הופיע עוד רופא שיניים בנהריה, גם ממנו, ומתחילה ללמוד בעצמי. ונותנים לי ביד רחבה. את עסוקה גם באיזושהי התארגנות, או שזה מה שאת בעיקר עובדת? בעיקר עובדת. שהיה לי מספיק במשפחה. גם מרפאה, גם עיסים, גם חקלאות. אי אפשר יותר. ולחיות צריך גם כן. ב-45 נגמרת המלחמה, מתחילים להגיע גם פליטים לארץ. כן. הרבה דרך הים, מלוכלכים, בלי שום דבר ללבוש. רוצה להוציא אותם כל לילה. בלי שום דבר על הגוף. זה לא היה פשוט להביא מזה חומרים. ונעריינים היו יחס עם הכל מצב כלכלי מצוין. ויכלו לתת. והנתינה הזאת, אתה לא שומע שום דבר ממנה שאתה מדבר עם אנשים. אז אולי תוכלי לפרט באמת, שנשמע קצת על הנתינה הזאת. כלומר, הגיעו מה? מעפילים שהגיעו, את מתכוונת? מעפילים שהגיעו בלי כלום. צריך ללבוש משהו חם או קר. כן, מאיפה לקחת, מאיפה כסף, מפני שכלכלה
לא הייתה. הכלכלה לא הצליחה. כלומר, כשהגיעו המעפילים, אז אנשי נהריה קלטו אותם אליהם לבתים, או איך זה בדיוק עבד? ידענו מתי הם צריכים להגיע, ולפעמים היו צריכים לשלוח אותם שוב בחזרה לים. אף על פי שהאנגלים היו, שקיבלו כספים וקיבלו שתייה ולא עזר שום דבר. וצריכים להתחלק עם הסמלה האחרונה שיש לך. אנשים באו בתוך הים, נשאר המזוודה עם כל הרכוש, והרכוש היה מאוד גדול. אנשים הביאו דברי זהב וכל מיני דברים בעלי ערך, ולא יכולת להוציא כלום. היו זכיינים שלמוחרת תמיד ידעו איפה הם צריכים לחפש, וחלק דברים החזירו, אבל חלק גדול הלך לאיבוד. את השתתפת באיזשהו אירוע כזה של הבאת מעפילים? מעפילים כמעט כל לילה היו לנו בבית. באמת? זאת אומרת, מביאים אותם אליכם הביתה? לא, לא מביאים הביתה, אלא על חוף הים. אוקיי, ו? באים לקחת אותם. מודיעים, המודיעין עובד. הם ירדו פה, הם ירדו שם, ופה יש כאלה, ושם יש כאלה. זה הכל דפק מאוד. מי הלך אבל הים? אבא? אמא, את? מי הלך להביא אותם? כל אחד. כלומר, את גם היית מאלה שהלכו? כן, מובן מאליו. ואיך, ומה קורה? את מביאה כמה אני אנשים? אני מבינה אנשים הביתה, לא יודעת את השפה שלהם, לא יודעת לדבר איתם, יודעת שקר להם והם צריכים מקלחת חמה וצריכים משהו ללבוש ולאכול. אוקיי. ואחר כך הם הלכו לישון. איפה? אם האנגלים לא היו באותו לילה מחפשים אותם, אז במקום, כל מקום שהיה, נשארו אנשים. כל משפחה לקחה. כלומר, קרה מקרה שישנו אצלכם בלילה? כן. כן, כל הזמן. במיטה שלי ישנתי מחודש ימים, אולי 4 לילות. כלומר, ממש שוב התארגן בעצם לקלוט את המעפילים? בצורה רצינית ביותר. ולא תמיד אפשר היה. האנגלים באו לחפש והצליחו גם. יש אנשים שלא רצו את אלה שהגיעו אליהם, אז שלחו אותם. היו מקרים גם כן לא יפים. לאורך כמה זמן הדבר הזה התנהל? כלומר, זה היה בערך בתקופה מה? מאיזה שנה עד איזה שנה זה קרה? זה קרה שנתיים, שלוש, ופעם יותר, פעם פחות. אני לא זוכרת את הזמנים.
אני מקווה שמישהו רשם באופן יסודי בנהריה. אם אתה תלך שם לחפש במועצה או שבבית ספר עשו את זה, אין לי מושג. אוקיי. תקריות בתקופה הזאת עם הבריטים, היו שזה היו יחסים סך הכל טובים, חוץ מזה שמחפשים מעפילים ו... אנחנו מדברים על 45 כבר, 45, 46. בעיקר חיפשו מעפילים. מובן מאליו שהיו גם אנשים שרצו אותם. כן, אנשי השורה. הם חיפשו את אנשי השורה? כן, בהחלט. והצלחנו די יפה להחזיק אותם. אבל אמרת שאנשי השורה הם היו דווקא ארגון שמאל, והשמאל לא כל כך התנכל לבריטים. זה לא היה... היו צריכים לדאוג. האוכל והביגוד היה יותר חשוב מכל דבר. ב-46' יש הרבה תקריות עם הבריטים בארץ, אם זה השפיע עליכם, לדוגמה, השבת השחורה... מובן מאליו. איך חווית בנהריה את השבת השחורה? היו חיפושים של הבריטים? בהחלט. חיפושים רציניים. היה עוצר? היה עוצר, ואני הלבשתי אנשים. אני הייתי טכנאי שיניים, כן? ככה שאני יכולתי להושיב מישהו עם גבס ולתת לו לעבוד בצורה שזה לא... כאילו זה בפעם ראשונה. מישהו כן. שהיה צריך להסתיר אותו? במקום להסתיר אותם, להשאיר אותם נוכחים. במרפאה? כן, במרפאה או במעבדה. כן, והמעבדה הייתה לול. לול ריק. כן. כלומר, בתקופה הזאת כבר לא גידלתם תרנגולות? לא. למה? שהפסקנו את החקלאות. בגלל שזה לא הלך, או שבגלל שהרפואת שיניים תפסה מקום לא, יותר? זה לא התאים, ואני לא יכולתי לעשות. אחותי לא הייתה מוכנה לשום דבר חקלאות לעבוד. אני עבדתי בחיפה, למדתי. אז... לא היה מי שיעזור להחזיק את כל הדבר הזה. כן. אז איזה אירועים את זוכרת מ-1946? היה עוצר, חיפושים של הבריטים, את זוכר? הבריטים הגיעו אליכם הביתה? כן. ותוכל... כל בית. והיה חשוב את העולים החדשים, שהם היו שבוע מינימום במים, זאת אומרת בים. את הריח הימי לא הוריד מהם. מה את צריך לעשות? את הריח הימי. כן, מהים. אם אתה היום הולך לים, אתה הולך נהנה, שאתה יכול אחר כך להריח קצת.
ופה בדיוק היה ההפך. אז מה היה צריך לעשות? לחצות. זאת אומרת, אתה צריך לתת להם משהו לעשות, שיעשו, או שיסלקו אותם. היו אנשים שיכלו לקחת אותם לעבודה חקלאית. אצלנו כבר לא היה חקלאות. ואני כבר לא הייתי בבית כל כך. במהלך היום, אבל בלילה ישנת בבית. בלילה ישנתי, כשנתנו לי לישון. איך האווירה הייתה באותה תקופה? איך חוויתם את אותה תקופה? מבינים שיש פה איזו מלחמה להקים מדינה? מבינים את התהליך עצמו? מרגישים אותו? מרגישים, כן. איך, באיזה אופן? עובדים לכיוון זה, להגיע למשהו. אני לא יודעת עד כמה, אבל איכשהו הסתדרנו. היית מעורבת באיזושהי פעילות הגנתית בתקופה הזאת, 46, 47? תראה, באוטובוס תמיד היה לי אקדח. ואני ישבתי בקביעות מאחורי הנהג. ותחתונים מלאים עם, פעם זה אקדח, פעם זה כדורים, זה לא נעים. זו תקופה קשה הייתה, אבל עברנו אותה. ונגיד, נניח שהאנגלים מחפשים, איפה את שמת את האקדח הזה? לא, אותי הכירו. מי? גם האנגלים, שאני ישבתי תמיד באותו מקום. לא חיפשו. נסעתי יום-יום. אבל אמרת שהיו חיפושים בבית גם. כן. אז מה עושים עם האקדח? באקדח היה מקום. במרפאת שיניים יש מקומות. ולא חיפשו אותו, לא מצאו אותו? לא. היה, כיבדו את אבא מאוד. מה, כיבדו את אבא, אוקיי. כן. אנחנו נעבור לשנת 1947. אלא אם כן יש לך עוד זיכרונות לפני החפטת בנובמבר, לפני ההכרזה של האומות המאוחדות על החלוקה. יש לך עוד איזה שהם זיכרונות לפני כן? לא, לא מיוחדים. אז נדבר על הדברים האלה נשכחים. אז יום ההכרזה של האומות המאוחדות, את זוכרת את היום הזה? כן ולא. היה יום מאוד מאוד עסוק. אבל מה ואיך, אני לא יכולה לספר לך. את זוכרת את שידורי הרדיו שבהם... לא. לא שמעת את השידור רדיו? לא. ואת החגיגות של... חגיגות היו. אבל אני בחגיגות לא הלכתי. אם היה לי זמן, הלכתי לישון. שבאמת הייתי יותר מדי עסוקה. יש משהו לחיים מאוד מאוד קשים.
היה תקופה שלא היה אוכל בבית. כן. אז מכל דבר עשו משהו. אבל תקופה כזאת גם הייתה. אחרי חפתת בנובמבר היו איזה שהם, בעצם מתחילה סוג של התקוממות של הערבים, מתחילה מלחמה. אצלכם זה מורגש? אצלנו זה היה מורגש שלא יכלו לנסוע לחיפה. לא היו יריות על נהריה, לא... היו, היו. היה גם לא רק נהריה, חניתה, אילון, מצובה. כל זה היה עסק אחד. מי שהיה נשאר ללילה מחניתה או מאילון, אז היה ישן אצלנו. כן, זה היה ברור. אבל בעצם את ממשיכה בעבודה שלך, את לא... אני ממשיכה כל הזמן. אין הפסקה. אין הפסקה מפני ש... מה אתה עושה כשמישהו מהשכנות שובר את הפרוטזה שלו ולא יכול לאכול? אתה דואג קודם כל שיהיה לו אפשרות לאכול. אז תתארי בעצם את המלחמה מנקודת המבט שלך. בעצם פורצת אחרי חפתת בנובמבר, המלחמה עצמה פורצת במאי 48, אחרי ההכרזה של בן גוריון, אבל... עדיין כל התקופה הזאת זה סוג של מלחמה, התקוממויות. כן, עד... אבל זה לא עניין אותי כל כך. גם בחיפה, דרך אגב, היו קרבות. בהחלט. היו קרבות, היו ימים שאסור היה לנסוע, שנשארתי בבית. אז תמיד הייתה עבודה. היה לי תמיד מה לעשות. לא היה לי משעמם. החבר'ה בני גילך בסביבה, היו מגויסים, התגייסו? רוב התגייס. מי שלא התגייס, היה בשמירה אצלנו. את גם עסקת בשמירה? בהחלט. השמירה שלי הייתה לא בבית, אלא מחוץ לבית תמיד. אז איך זה מתארגן בדיוק השמירה? זה אני לא זוכרת. איך שירגנתי את זה. אבל יכולתם לשאת נשק? נשאתם, השמירה הייתה עם נשק בתקופה הזאת כבר? אני לא הלכתי אף פעם עם נשק. חוץ מהאקדח שלך? חוץ מהאקדח שאני הובלתי. שידעו שיש אצלי תמיד אקדח, אף אחד לא דרש ממני משהו נוסף. אבל נניח השמירה הזאת בנהריה, איך זה הלך? עמדתם בנקודה מסוימת? הייתם כמה? יש... היית אחד? היה סידור. נהריה היא מושבה גדולה הייתה. כן. היה דרום, היה צפון. היה מרכז, אנחנו היינו במרכז,
ואני עשיתי זה מה שתרשו ממני. אין לי זיכרון על הדברים האלה. אז בעצם חוץ משמירה ועזרה לעולים פה ושם כשהם מגיעים, בעצם אצלך החיים ממשיכים בשגרה שלך. אין שם אירועים מיוחדים. אני צודק או שיש משהו שזוכרת? כן. אני נפצעתי פעם. איך ואיפה? מתי זה קרה? ב-43. נסעתי לחיפה. כן. ערבי זרק אבטיח לתוך אוטובוס. עוד לא היה הזכוכיות לא נשברות. ואז קיבלתי להנה את כל העצבים, שרירים חוץ מעצבים ושרירים יש כאן. הכל נחתך והיד הייתה משותקת במשך שנים. אז איך יכולת לתפקד כטכנאית שיניים? איכשהו לומדים הכל. תקופה לא יכולתי, אבל זאת הייתה תקופה קצרה. זה היה, עשו הכל בכדי שאני אוכל מהר מאוד לחזור לעבודה. פונית לבית חולים? לא, בקופת חולים עבדתי באותו זמן. ושם כאן טיפלו בי. לא הייתי צריכה תור או משהו, כל אחד תכיר אותי. אז איך החיים נמשכים אחרי זה? חיים. מתחתנים. מתי התחתנת ועם מי? אני התחתנתי ב-48 עם היינץ שטיינהרט, שהיה לו חנות בהרצל, בחיפה, 14 אלף. למה? ללחמים ותוספת. לא היו קונדיטוריות. היה לחם, לחם אחיד, היה לחמניות מיוחדות, משהו, ועם תלוש קיבלת לחם לבן, כל מיני חוכמות. אז עברת אחר כך לחיפה, אחרי הנישואים? בחלקו לחיפה, אחר כך עברנו לתל אביב. לא, אבל ב-48, אחרי הנישואים, חייתם בחיפה? אחרי הנישואים הייתי בנהריה. איתו או בבית של ההורים?
בנינו בית. בנהריה? כן, על המגרש. אחותי קיבלה דונם, אני קיבלתי דונם. וכל אחד הקים בית. ילדים? שניים. את זוכרת את... עדיין אני רוצה, בכל זאת, אנחנו מדברים על, על תקופת המלחמה. יש... איך האווירה ביישוב? איך התחושה? התחושה היא שאנחנו הולכים לנצח? התחושה היא ש... התחושה היא יום אחד שחור וחמישה ימים לבנים. כך בערך אתה יכול לעשות את החשבון. היו הרבה הרוגים במלחמה הזאת. כן. איך הייתה... אוטובוס שיצא בבוקר, לא ידעתי אם הוא יגיע לחיפה או שהוא יחזור. אי אפשר היה לדעת. כן, כל אחד עסק בשלו והשתדל איכשהו להרוויח את לחמו. מתי המלחמה מסתיימת? ב-49? כן. הייתה, היה זה רגע שהרגשתם ש... אולי עוד רגע לפני זה, את ההכרזה של בן גוריון על הקמתה של מדינת ישראל, את זוכרת את היום? אני זוכרת, אבל אני זוכרת שלא יצאתי לחגוג. לא היה לי התחושה של חגיגה. ולא לא יכולתי להבין את התחושה הזאת, שהמצב לא היה ככה. כלומר, היה חשש? היה חשש והיה מובן מאליו המשך, ושום דבר לא השתנה. היה איזה שהם, אחרי 48, אחרי ההכרזה של... של בן גוריון, היה איזשהו תנועה מכיוון לבנון, איזושהי הפגזה מכיוון לבנון? לא, הפגזה היה מפעם לפעם. זה לא היה רציני. הם רצו שקט איתנו ואנחנו רצינו שקט איתם. זה ממש היה גבול שעוברים אותו ביחסים טובים. אבל לגבי האווירה, עוד פעם, אחרי ההכרזה, את אומרת שהיא לא הייתה, לא הייתה תחושה של חגיגה, אבל זה היה מחשש לגורל המדינה, או...? היה חשש. חשש גדול. מי שלא חש את זה, הוא לא היה באמת פה. אם הייתי שואל אותך, רגע, את המשכת בעצם בטכנאות שיניים כל השנים? כן, או ש... כן. זו הייתה העבודה שלך רוב... רוב הזמן. רוב הזמן. אם הייתי שואל אותך, איך היית מאפיינת את הדור הזה שלכם, הדור תש"ח? קשה לחיות, אבל רוצים לחיות. רוצים להביא משהו הביתה. לא רוצים להפסיק. Mm-hmm.
הייתה איזו תחושה של רגע, הרי זה בכל זאת רגע דרמטי בחיי העם היהודי פה, ההקמה של מדינת ישראל. אתם הרגשתם שאתם נמצאים ברגע היסטורי בתקופה הזאת? הרגשתם את גודל האירוע? אני הייתי אצלך, האנשים שישבו למעלה ככה הרגישו. אנחנו שהיינו האוכל איך אומרים לזה בעברית? אוכל הצלטחים. בשר תותחים? בשר צלטחים. הרגשנו שאנחנו הלאה בשר מאיפה הגיעה התחומה ההרגשה הזאת שאתם בשר תותחים? שכל הזמן היינו במצב הזה. לא היה אוכל. היו צריכים לעשות, כשאני זוכר את סבתא שהייתה מכל דבר קטן שנשאר מבשלת עוד משהו שיהיה לאבא מה לאכול. זה היה משהו מיוחד, זה לא עושים כל יום. התחושה היא שהיה תקופה קשה. קשה מאוד. הייתה תקופה גם של הצנע אחר כך, שהיה ממש... הצנע זה לחות. הצנע לחות. היה הוראה, ואנשים קיבלו מספיק אוכל. זאת אומרת שלפני זה היה יותר קשה. לפני כן היה קשה. קשה מאוד. זה כבר היה מצב מצוין. לקראת סיום, יש לך עוד משהו שהיית רוצה להוסיף? טוב שעברנו את התקופה, וזה נתן קשר לא לעזוב פה, אלא להישאר פה. היו הרבה הרבה אנשים שעזבו. חזרו לגרמניה, חזרו לכל מה שיכלו. לכם זה עבר בראש, העניין הזה שאולי... לא, אפילו לא לרגע. זה ארץ שלנו, זה שלנו. אבל היו אנשים, ודווקא יושב ראש המועצה הכללית, היה אחד האנשים האלה. שמה? שרק רצה לחזור לגרמניה וגם חזר. כל האנשים בדרגות העליונות הם היו מאוד מאוד מוכנים לזה. לחזור לגרמניה שם יותר טוב, יותר אוכל, אין חוסר. אבל מהר מאוד השתנה. ונדמה לי שהקמנו ארץ יפה מאוד. לגמרי.
גברת מרים שטיינהארט, אני רוצה מאוד להודות לך על הזמן שהקדשת לנו. תודה רבה. בבקשה. ואנחנו נראה עוד קצת תמונות. ארנסט וייל, אמא אליזבת ואני כילדה בגרמניה. אני בת 3 בגרמניה. מרים משמאל, אחותי אולי, בעלי היינץ, אני מרים, אבא ארנסט, ובת יולדה מרים גם כן, עם אמא שלה.